בית המלך פירושו שאתה רואה את הנפרדות בצורה של אחדות. בית השפחה פירושו שאתה רואה את הנפרדות כאילו היא האחדות ואתה שוכח שיש אחדות. כן. עכשיו, אם אנחנו הולכים יותר לעומק קצת, הלכה וגילתה את הסוד לאחד, הכוונה היא שיש שורש אחד לכל עניין, לכל הברדק הזה. כאילו, זה לא שהיא הלכה, מה רבי נחמן אומר? זה לא שהיא הלכה, אמרה, אני עכשיו יערוס פה את כל הנפרדות הזאת. מספיק שהיא מכניסה מחשבה אחת לא נכונה, מספיק שלבן אדם יש מחשבה אחת לא נכונה, בגלל שנשים דעתם קלה, בגלל שבתוך הבן אדם יש בחינת אישה, בחינת דעתם קלה, בחינת חוסר שכל, אז מספיק שגילתה את הסוד לאחד, סוד, במרכאות, כי בסופו של דבר היא גם הפלילה את עצמה, גם יכולו להוציא אותה להורג, לכן היא גם כן טיפשה לגמרי. יכלו לתפוס אותה, ואתה יודע, כאילו תחקר אותה, ואז היו מוציאים אותה להורג או משהו, אבל אין לה שכל, כאילו בעצם דפקה את עצמה פה בסיפור. כשאני אומר את זה, אני מתכוון להגיד לך שהנפרדות בעצם מענישה את עצמה בכך שהיא לא מקושרת לאחדות, כי בעצם הופך להיות רעה. במקום שהיא תהיה מחוברת לאחדות, שהיא תהיה מושלמת, שהיא תהיה ביטוי של אחדות, במקום זה היא עכשיו נפרדות, אז היא כאילו זה סבל הפך להיות. עכשיו, גילתה את הסוד לאחד פירושו... אבל מצד שני, לנפרדות יש לה סבל שרוצה להיות באחדות. התהליך הזה... ולמה יש לה סבל שהיא רוצה באחדות? כי היא לא יודעת שהיא כבר באחדות. ולמה היא לא יודעת שהיא כבר באחדות? כי היא התחכמה וחשבה שהבנים התחלפו. הסיבה שהיא רוצה להתקרב לאחדות זה כי היא שכחה שיש אחדות, והיא שכחה שיש אחדות כי היא דעתה קלה. גילתה את הסוד לאחד פירושו, ההפרדה של בין יש לאין. ברגע שהפרדת בין יש לאין, אוטומטית חברה חברית. למה הכוונה חברה חברית? לכוונה היא שכל רצון מתחיל ליצור רצון אחר. זה כאילו, זה כמו שורש. אם אמרת יש הבדל בין יש לאין, אוקיי, אוטומטית יש אני ואין אני, יש רצון ואין רצון. יש רוצה ולא רוצה, יש טוב ורע, חברה היטלה, ועכשיו פתאום נהיה בן אדם שיש לו רצונות, יש לו זה, יש לו סיפורים ועניינים. למרות שהאמת היא, שלא רק נשים דעתם קלה, גם חברה היטלה דעתם קלה, למה? כי בעיקרון גם הם יכלו להסתכן בזה שהם מרגנים על המלך. אבל כולם בין משוגעים אחד גדול, אז כולם נחלכו על המלך. עכשיו, מה היה בסיפור אחר כך רבי נחמן אמר? מדינה טיפשה והמלך חכם. אתה זוכר? בסוף הסיפור. שהוא אמר שפעם בהתחלה מדינה הייתה חכמה, המלך החכם והמדינה טיפשה. ועכשיו זה התהפך. כי העם היה טיפש. מה אתם מדברים בכלל? כן, כתוב גם בהמשך. היה מענישה מנוקם בא מאוד. כן. נשאר מרענן. ה? בהמשך כתוב שמי שמרענן, המלך המענישה. מה שבעצם באתי להגיד, שיש פה תהליך, רבי נחמן מנסה להסביר תהליך, הוא בא להסביר שהנפרדות, שבן אדם קם בבוקר בגיל 30, 40, 50, 20, ופתאום רואה שיש לו מלא רצונות. אז הוא אומר, איפה בא לי כל הרצונות האלה? איך הגעתי לפה? מאיפה באו המטרות האלה? הרי שנולדתי לא זוכר שהיה כל כך הרבה מטרות. מאיפה זה בא? כי חברה היטלה. אתה התחלת ברצון קטן, גילת לאחד, סוד כזה, רכילות. דעתם קלה, בלי שכל, התחלת רצון אחד, עכשיו נוצר עוד טק, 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 עכשיו כל הממלכה מרננת, מלכלכת כבר, הבן מלך, הבן השפחה התחלפו. שזה בעצם אומר שהבן אדם חושב שהוא בן שפחה ולא בן מלך, כאילו זה הבן אדם בעצם דופק את עצמו. בן המלך, בן השפחה שהתחלפו פירושו, שהאדם חושב שהוא בן שפחה ולא בן מלך. אוקיי. רגע, מי להגיסה, יש פה גם היבט חיובי לזה, לא? כי, כאילו, היית התחלופה, בעקבות זה שהגיע את הסוד, אז הגיע למלך, הגיע כל ה... כן, אבל בסיפור פה, נכון, אמת, אמת, מה שאמרת זה נכון. בסוף הסיפור מסופר, איך מסתיים סוף הסיפור? סוף הסיפור האחרון, בוא נראה מה כתוב בסוף, בסוף, בסוף. כתוב, אתה, אני מבין שאני בן המלך באמת, ואתה בן השפחה באמת. אוקיי, זה כאילו המחויב חוזר להיות מחויב, והאפשרי חוזר להיות אפשרי. נכון. אבל אם אתה שותקת. אבל מצד שני, אז אתה אומר כן, אבל אם אתה שותקת, אז לא, אז הוא לא היה חוזר להיות בן מלך. אבל מה אתה שוכח פה בסיפור? שהשפחה הזאת, המיילדת, היא נמצאת בתוך הבן אדם עצמו. זאת אומרת,
אם היא הייתה שותקת לגמרי, גם לא הייתה בעיה. זאת אומרת, אם בתוך הבן מלך, שהפך להיות עבד, בתוכו לא הייתה את השפחה שאומרת לו, תקשיב, אולי אתה מלך בכלל? ואם בתוך הבן שפחה, אם בתוך הבן שפחה, לא היה את המיילדת, את הקול שיגיד לו, תקשיב, אולי אתה בכלל צריך להיות עבד ולא מלך? גם לא הייתה בעיה. זאת אומרת, אל תסתכל על השתיקה של המיילדת כתהליך חיצוני. תסתכל על בן אדם, שהוא לא יודע אם הוא שפחה או עבד. ובתוכו יש את המיילדת שאומרת לו, אולי זה אפשרי וזה מחויב. פה מתחיל הבעיה. כי אם היא הייתה מדברת בצורה ברורה והביאה הוכחות ברורות, לא היה בעיה, זה מלך, זה עבד. אם היא הייתה שותקת לגמרי, גם לא היה בעיה, כי הוא היה שלם שהוא מלך, והוא שלם זה שהוא עבד. איפה התחיל הבעיה? שנכנס לו ספקות. אני מלך או עבד? עבד או מלך? מלך או עבד? אה, הבנת? אתה מבין מה אני אומר? אם זה ברמה החיצונית, אז אתה אומר, וואלה, בזכותה הדבר חזר לקדמותו. אבל אם אתה מבין את זה ברמה הפנימית, אז אם היא הייתה שותקת לגמרי, במובן שגם הבן, במובן שהמיילדת שבתוך הבן מלך הייתה שותקת, והמיילדת שבתוך הבן שפחה הייתה שותקת, לא הייתה בעיה. כי למה לעבד רע? כי הוא רוצה להיות מלך. למה למלך רע? כי הוא רוצה להיות עבד. הבנת? אבל אם בתוכם לא הייתה את המחשבה שאולי הם צריכים להיות משהו אחר, אז לא היה חיסרון. כאילו, זה שחשבה שלהחליף יש לזה משמעות, המחשבה הזאת, שכאילו, אני רואה... כי זה לא משנה. איזה מה שהתחילה לייחס משמעות, מי מלך ומי עבד? כן, זה שמה. כן, עכשיו... כאילו, זה שאני... ההפרדה שבין המלך לעבד. זה שאני חושב שיש מצב של עבדות ומצב של מלכות, שמה? עצם זה שאם קושרים לך את הידיים, אתה חושב שאין לך בחירה. אם פותחים לך את הידיים, אתה חושב שיש לך בחירה. אין בבעיה. עצם זה שאתה חושב שיש הבדל בין להיות אלוהים ולהיות כלום, זה בעיה. כלומר, זה כלום, זה אלוהים. הבדל של השמיים בארץ. אולי זה אותו דבר בכלל, איך הראות הדבר? זה הפוך. זה אותו דבר, לא, הפוך. בעיה. תקשיב, המלחמה פה בין בן מלך ומלך ובין שפחה, הכוונה בין המחויב לאפשרי. יש מחויב, שהוא המלך, שהוא הלך לגלות, אמרו רק אפשרי. יש, ואף אחד לא הכיר בו שהוא המלך, ויש בן המשפחה, שהוא אפשרי, אמרו הוא המלך, הוא הכי חשוב. אתה מבין מה אני מסביר? אתה מבין אותי? כן. יש בן המלך. מי זה בן המלך? הכלום. כלום, בן מלך. מלך זה כלום. הוא הכי אפשרי בעולם, הוא הכי לא קיים, הוא הכי לא מפריע לאף אחד, הוא הכי לא מחויב נתפץ. מצד שני, הוא המלך הכי גדול, הכלום, הוא מלך מלכי המלכים, הוא ההוויה של המציאות. הוא מהווה, מחייב ומקיים את כל הבריאה כולה, הכלום, האין, האין סוף, הלא מוגדר, הלא מחויב, הלא מוגדר. הוא מחיה את הכל, אבל מי מתייחס אליו בכבוד? יש מישהו שאומר תודה רבה על כלום? כלום, לא מתייחסים אליו, אומרים זה עבד, זה כלום, זה לא עושה שום דבר. לעומת זאת, יש את בן השפחה. מי זה בן השפחה? רצון שהוא אפשרי, כגון לדוגמה להשיג משהו, או השכל, או כל דבר, שמתחילים להתייחס אליו כאילו הוא מחויב, ומתייחסים אליו כאילו הוא מלך. זאת אומרת, ברגע שאתה לוקח דבר שהוא אפשרי, שהוא עבד, שהוא נועד לשמש את המלך, שהוא המחויב, שהוא הכלום, ואתה מתחיל להתייחס, אתה מזלזל בכלום, אתה אומר, לא, זה לא כלום, זה לא כלום, זה משהו, זה משהו, אתה בעצם מרוכז בראש שלך במשהו, ולא בכלום, בצורה, ולא במהות. זה נקרא שאתה הפכת בין המלך לבין השפחה. עכשיו, אם לא היה לך שכל, לא הייתה בזה בעיה. כי לא משנה לך מה אתה חושב. אבל אם יש לך שכל, הוא מתחיל להכניס לך ספק. רגע, אולי המשמעות נמצאת במקום אחר, אולי המטרה שלי לא מספיק טובה. נגיד שיש לך מטרה להרוויח כסף, דוגמה. איפה מתחילה הבעיה? לא בזה שיש לך מטרה להרוויח כסף. הבעיה היא בזה שאתה אומר לעצמך, רגע, מה יוצא לי מזה? אני בכלל רוצה להיות מאושר. איך אתה מנסה להטיל ספק במחויב? אמנם לקחת צורה שהיא אפשרית, הפכת אותה למחויב. הכסף זה אפשרי, הפכת אותה למחויב. אבל הבעיה מתחילה לא ברגע שהפכת אותה למחויב. הבעיה מתחילה ברגע שהפכת אותה למחויב, והטלת ספק האם הוא מחויב. כי אם באמת היית חושב שהוא מחויב, היית מתבטל עד כלות נפשך לדבר, ולא הייתה שאלה. אתה אומר, לא, אני הופך אותו למלך, אבל אני חושב אולי הוא עבד.
עכשיו, אתה תבדוק בתוכך, יש רגעים שאתה מרגיש שאתה מלך, יש רגעים שאתה מרגיש שאתה עבד, יש רגעים שאתה חושב שאתה הופך להיות אלוהים, וואלה, אני שולט, אני עושה הכל כרצוני, יש רגעים שאתה מתחיל להרגיש שאתה עבד, זה לא כרצונך, זה לא פה, זה לא שם, אתה אומר, גם מי אני עבד או מלך? וזה מבלבל הקטע הזה. יש, עד שהוא מרעננים בזה, איך שנחלף הבן מלך. אבל אין רשאים לדבר מזה שלא יתגלה למלך. כי בוודאי אין רשאים שידע המלך מזה, כי מה יעשה המלך בזה? כי אין תקנה. כי אי אפשר להאמין. אולי הוא שקר. איך אפשר לחזור ולהחליף? על כן בוודאי עשו להם לגלות זאת למלך. רק כמה הוא מרעננים ביניהם על זה, מה זאת אומרת? זה כאילו, שים לב, לא מדובר פה אינם רשאים שידע הבן מלך או הבן שפחה. אינם רשאים שידע המלך. מה זאת אומרת? יש בתוכך, בתוך הבן אדם, את הספק מי המלך, אבל הבן אדם מדחיק את הספק הזה בתוכו. למה הוא מדחיק? כי מה יעשה בזה המלך? כי אין תקנה. זה כאילו הבן אדם אומר לעצמו, מה יעזור לי? מה יעזור לי, כאילו לבן אדם, שאני אשאל את עצמי, אם אני אלוהים או עבד? מה יעזור לי? אין תקנה לזה. כאילו מה, אני יכול לפתור את זה? אי אפשר להאמין, אין פה, אולי זה שקר. הם לא לקחו את האופציה שאולי יש דרך לבדוק מה האמת. הם אמרו, אנחנו רק בכל מקרה רק באמונה. אז באמונה אי אפשר להגיע להחלטה ודאית. אז אם אי אפשר להגיע להחלטה ודאית, אז מה יעזור שתחיה באשליה שאולי אתה בכלל אלוהים ואולי זה? מה, אפשר להוכיח את זה? ולהאמין, עכשיו, אם לא חשבו על האופציה שאפשר להגיע לוודאות, אז הם אמרו, שים לב את הקטע שלהם. אי אפשר להאמין, אולי הוא שקר, אבל מה עם האופציה שאפשר לבדוק, אולי זה באמת? לא לקחו, הם לא חיפשו את האמת, הם חיפשו, אמרו בוא נבדוק מה האמת, יכול להגיד בוא נבדוק מה האמת, נעזור למלך, שהמלך לא יגדל בו, אם הבן של המלך בגלות, אבל הם המון העם, אין להם שכל בראש, אמרו אין דרך לבדוק, אין דרך לדעת, אולי הוא שקר, ואיך אפשר לחזור ולהחליף? אומרת, אם נגיד, אומרים לבן אדם, תקשיב, אתה אלוהים. הוא אומר, אבל איך אני יכול להאמין לך? אולי זה שקר. ואיך אפשר לחזור ולהחליף? מה? אם אתה תספר לי שפעם הייתי אלוהים ואני בראתי את הכל וכולי וכולי, מה זה יעזור לי? אני לא יכול להאמין לזה, כי אולי זה שקר. ואיך אפשר לחזור ולהחליף? איך אני יכול להרגיש שאני מלך ולא עבד? ועל כן, בוודאי, עכשיו מה הם הפכו למחויב? הם הפכו פה כמה חויים. קודם כל מחויב ראשון, שאי אפשר למצוא את האמת. אי אפשר להאמין, אולי הוא שקר. זאת אומרת, המחויב הראשון שלהם היה שאי אפשר למצוא את האמת. ובעל כוחך שצריך להאמין, ומאחרת שאי אפשר להאמין, כולל זה שקר. לכן, בוודאי אסור לגלות להם לעשות למלך. רק כמה הוא מרעננים ביניהם על זה. זאת אומרת, יש כאילו בתוך הבן אדם כוחות מסוימים שמכניסים לספק, אולי אתה בכלל אלוהים, אולי אתה בכלל לא, אולי בכלל יש מטרה אחרת, אולי בכלל יש פה משהו נוסף, משהו מעבר. אבל הם לא, אבל הכוחות האלה בתת מודע לא אומרים לבן אדם באופן מודע, תקשיב, הלו, אתה פה קם כל בוקר לעבוד, והולך ועושה ועושה, ויכול להיות שאתה בכלל בחלום. לאיפה אתה רץ? למה לא אומרים את זה לבן אדם? קוראים, רגע, אבל מה יעזור שנגיד לו את זה? מה, אפשר להוכיח בוודאות את זה? אי אפשר להגיע לוודאות. זאת אומרת, פה השכל שמרומז לך, שבעצם המחשבה שאומרת, אי אפשר לדעת בוודאות, היא הייתה הרועץ שלהם. ואף על פי כן, והיא היום, תבין, המון העם פירושו כוחות בתוך הבן אדם. והיא היום, והלך אחד, וגילה לעשות באוזני הבן מלך. איך שומעים עליו שנחלף כנל? עכשיו, פתאום בא מישהו לבן מלך, אמר לו, תקשיב, אומרים עליך שהחליפו אותך, שים לב, הוא לא סיפר את זה למלך, הוא סיפר את זה לבן מלך. ולאיזה בן מלך הוא סיפר את זה? הוא סיפר את זה לבן מלך שהפך לבן שפחה. זאת אומרת, שים לב למשהו יפה. כשטוב לבן אדם, אף אחד לא בא אליו ואומר לו, תקשיב, אתה יודע, אולי בכלל אתה לא צריך ליהנות מזה, אולי אתה צריך ליהנות ממשהו יותר טוב. לא באים אליו בתוכו. אבל אם הבן אדם סובל, אז בא משהו לו, אתה יודע, אולי אתה לא צריך לסבול. אולי אתה בכלל צריך להיות מלך? לא הבנת מה אמרתי. תקשיב, כי מה ראינו פה בסיפור? שמישהו סיפר את זה לבן מלך או לבן שפחה? למי סיפר את זה? למי סיפרו את זה?
כן. סיפרו את זה לבן מלך שהפך להיות עבד, לא סיפרו את זה לבן שפחה שהפך להיות בן מלך, נכון? נכון. ומה השכל שבה דבר? לא, לבן שפחה שפך בן מלך. לא, מאוזני הבן מלך. כן, אבל הבן מלך, מה הכוונה? הבן מלך אתה צודק, וזה מה שיפה בסיפור, מי שאומר לך לשמוע את זה, יראה שזה יותר רפא מה שזה נדמה, עכשיו נמשיך הלאה. בוא נמשיך, הרי אחד זה גילה בוזה בן מלך, איך שומרים עליו שנחלף כאן, אך אי אפשר לך לחקור על זה, כן זה כבודך, ואי אפשר לך לחקור זאת כלל, שים לב, קודם כל אי אפשר לחקור על זה, כן זה כבודך, וגם אם תגיד, אני מוכן לחקור את זה, ולא אכפת לי, אני רוצה את האמת, ולא אכפת לי מה כבודי, אי אפשר לחקור זאת כלל. שמת לב, קודם כל התחיל להגיד לו, תראה, אי אפשר לך לחקור על זה, כן זה כבודך. אחר כך אמר לו, אי אפשר לך לחקור זאת כלל. כאילו הוא רצה שלא יחקור. אך תכף ניכן נסביר את הנמשל. אך הודעתי לך זאת, כולה יהיה קשר כנגד המלוכה. הוא אוכל הקשר להתחזק על ידי זה, כי אמרו שהם לוקחים עצם בין מלך למלך. כן, אותו שאומר אליו שהוא הבן מלך האמיתי, כנן. על כן אתה צריך לחשוב מחשבות על הבן הנה לאווירו, כל זו דברי אותו האיש שגילה הסוד לבן השפחה, הנקרא בן המלך. עכשיו, מה מסופר פה בסיפור? מה שמסופר פה זה סיפור דומה למה שמסופר בכמה סיפורים נוספים. כמו בסיפור על הבן מלך שהיה עשוי מיוחדים טובות, שהיא קינה בו, ואז היא הפכה אותו למצורע, ועל ידי שהיא הפכה אותו למצורע, על ידי שהוא חזר להיות יותר יפה ממנה, נכון? כן. עכשיו, כי מה היא פחדה? היא פחדה שיקח את מלכותה. היא פחדה שיקח את תשומת לב שלה. עכשיו, יש את הסיפור על הקבצן, בשבעה קבצנים, יש את הסיפור על הקבצן שהיה ללא ידיים. אתה זוכר את הקבצן של ללא ידיים? כן. מה שכתוב על הקבצן של ללא ידיים, שהיה פעם בן מלך שחשק בבת מלכה, ופעם אחת חלם לו חלום שהיא עמדה לה והרגה אותו. ואז נכנס החלום בליבו, ופתרו לו כפשוטו. ואז הוא התחיל לסנוע אותה בגלל זה. זאת אומרת, הוא פחד שהיא תהרוג אותו, והוא מאוד רצה אותה, אבל הוא פחד שהיא תהרוג אותו, ולכן הוא בסוף התקלקל לאהבה ביניהם עד שהוא גירש אותה. זאת אומרת, בעצם, מה השכל שבדבר? מי זה הבן מלך? הבן מלך, שהוא בעצם עבד, שהוא רק חושב שהוא בן מלך, זה בעצם השכל. השכל מתנהג כאילו הוא מלך. אני מלך, כאילו מי שישמע כאילו הוא מלך. מה שהשכל אומר, אומר על זה מחויב. אבל מה האמת? שהוא עבד. כי הוא אפשרי, הוא לא מחויב לשכל הזה. עכשיו, בא מישהו וגילה לשכל הרגיל, אמר לו, תקשיב, אתה יודע, יש איזו שמועה בתוך המנגנון הפנימי שאומרת שאולי השכל, שאולי אתה בכלל כל מה שאתה חושב זה לא נכון. אולי אתה בכלל עבד, אולי בכלל אתה מדומיין לגמרי, אולי אתה בכלל באמצע חלום, אולי כל החיים האלה זה אשליה. אבל אי אפשר לך לחקור זאת, למה? קודם כל כן, זה כבודך. זה יותר רפה מה שזה נדמה. קודם כל, אין זה כבודך, כי אין זה כבודו של השכל לשאול, האם אני השכל צודק או לא? לא מכבודו, מה אתה מתחיל לספק בעצמך? אין זה כבודך. אבל דבר שני, אי אפשר לך לחקור זאת כלל. למה אי אפשר לך לחקור זאת כלל? כי אמר לו, היועץ לשכל, אמר לו, תקשיב, הרי אתה לא יכול להגיע לוודאות מוחלטת אם אתה באמת צודק או לא. ולכן אל תחקור את זה. א' כל, תראה, יש בתוך הבן אדם קול פנימי שאומר לו, אולי כל מה שאני חושב זה לא נכון. אולי כל המחשבות כולם, מהראשון עד האחרון, הכל לא נכון. אולי הכל זה רק דמיון. אולי. אז כל ראשון אומר לו, תקשיב, אין זה כבודך. איך אתה מעיז להטיל ספק בעצמך? מה קרה לך? מה כל הרצונות שלכם? כלום. כל המחשבות שלכם? כלום. אין מצב. ואז יש קול בתוך הבן אדם שאומר, רגע, רגע, אבל אני רוצה לדעת את האמת. מה באמת האמת? ואז יש קול אחר שאומר לו, אתה לא יודע שאי אפשר לדעת את האמת. אי אפשר לך לחקור זאת כלל. אתה לא באמת יכול לדעת אם אתה בחלום או במציאות. אתה לא באמת יכול לדעת, אולי כל השכל הזה זה רק המצאה גדולה. אתה לא יכול לדעת. אך, אתה מצליח לראות? כן. אך, הודעתי לך זאת, ואז אותו קול פנימי, אז השכל אומר לו, אוקיי, אז למה סיפרת לי על זה? אם אתה אומר שבכל מקרה אני לא יכול לחקור,
אם אני, אם אני בן המלך ובן השפחה? כי זה לא בכבודי, ואין אפשרות להגיע למסקנה, אז למה סיפרת לי על זה? אז הוא אומר לו, אולי יהיה קשר כנגד המלוכה, כי יכול להיות שיום אחד יהיה בתוכך משהו, שמישהו יעיז להטיל ספק בשכל או ברצון, מבחינתך תלביש פה שהבן מלך הזה, שהוא בן שפחה, זה בכלל הרצון. דוגמה, בוא נגיד רצון. אולי יהיה קשר כנגד המלוכה. אולי יום אחד פתאום מישהו יבוא להטיל ספק ברצון. ויוכל הקשר להתחזק על ידי, על ידי זה. לא רק שהם ימרדו בך, כי אתה עושה להם רע, אלא הם עוד יגידו שאתה בכלל אפשרי ולא מחויב. הם יגידו בכלל שאתה בכלל בטעות נמצא פה, אתה בכלל באת משום מקום, אתה פתאום הופעת פה. אתה מצליח לראות את הכל, האם אתה מצליח להבין שכל הסיפור הזה זה דיאלוג פנימי בתוך המוח של הבן אדם? כן, בעולם עושים, את עולם עושים. אוקיי, אז אולי יהיה קשר כנגד המלוכה, הכוונה שבתוך הבן אדם עצמו יהיה קשר של רצונות או של כוחות מסוים נגד המלוכה, נגד בחינת המחויבים שיש בתוך הבן אדם, ויוכל הקשר להתחזק על ידי זה, ובגלל שיש לבן אדם ספק שהוא לא בטוח אם השכל שלו צודק או לא, והוא לא יודע אם הרצון שלו באופן כללי הוא מחויב או לא, אז אולי הקשר יוכל להתחזק על ידי זה, כי הוא רושם לוקחים עצם בין מלך למלך, כי יכול להיות לבוא בן אדם להגיד, תראה, מה האמת? שאני בכלל לא רוצה כלום, ורק בטעות נדמה לי שאני רוצה משהו. ובעצם, אם בטעות הבן אדם יחשוב שמה שמחויב זה שהוא לא רוצה כלום. תראה, כרגע, רוב האנשים בעולם חושבים שמחויב שמה שהם רוצים זה חייב, ושאין שום אפשרות שהם לא רוצים כלום, ושאולי יש איזו אפשרות כלשהי שהם לא רוצים כלום, אבל מחויב שמה שהם רוצים זה המחויב. פתאום בא מישהו ואומר, רגע, מי אמר, אולי בכלל, באמת, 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 אני לא רוצה כלום. כלום. ואולי יש איזו אפשרות שאולי אני רוצה משהו. כאילו אתה לוקח את האפשרי, הופך למחויב, לוקח את המחויב, הופך לאפשרי. ואז יכול פתאום להיות מרד בתוך הבן אדם, נגד הרצון, נגד השכל. אז יוכלו להגיד, אז אני יכול להגיד, רגע, אני לא סתם מורד נגד הרצון, אני מורד נגד הרצון, כי הוא בכלל השתלט עליו, בכלל אמור להיות פה מלכתחילה. על כן, טוב, אז, אז בשביל מה סיפרת לי על זה? על כן, אתה צריך לחשוב מחשבות על הבן ענה להעבירו. אתה צריך למצוא דרך להשמיד את נקודת האמת שבתוכך. יש ברבי נחמן שהוא מדבר כמה פעמים, שיש כאילו נקודת אמת מסוימת, שברגע שמתחילה להתעורר בבן אדם, אוטומטית הכוח השקרי שבו, אני אומר שקרי במרכאות כי בסוף אין הבדל בין אמת לשקר, אבל באופן יחסי בדרך יש הבדל בין אמת לשקר. אז ברגע שמתחילה נקודת האמת להתעורר בתוך הבן אדם, נקודת השקר מנסה להשמיד את נקודת האמת, והיא מתישה אותה ומעייפת אותה וקוטשת אותה וכו' וכו', אבל בסוף נקודת האמת מגיעה למצב מסוים שמתגברת לנקודת השקר, ואז הכל כאילו חוזר לקדמותו. כאילו משהו כזה. כל זה הוא דברי אותו האיש שגילה הסוד לבן השפחה נקרא בן המלך. ועליו זה בן המלך, אנו זה בן, היינו זה שנקרא בן מלך. ובכל מקום שנזכר כבן המלך סתם, הכוונה על הנחלף. היינו שהוא באמת בן השפחה, כשנקרא בן המלך. כי נתגדל אצל המלך כנען. ואם אתה עכשיו רוצה לראות משהו יפה, הרי כשתחלנו את הסיפור הזה, וקראנו והלך אחד וגילה הסוד בוסדה בן המלך, אני פירשתי לך את זה, שהוא סיפר את זה לבן המלך האמיתי. כן. נכון. מה זה בעצם מראה לך? כן. מה זה מראה לך? זה מראה לך שאת כל הסיפורים אפשר לפרש באותו פירוש. גם אם סופר פה הפוך, הייתי מראה לך פירוש שנשמע אותו דבר. אתה יודע מה אמרתי? לא, אבל אפשר להגיד פירוש אחר, לא? אני שקראתי בהתחלה, גילה הסוד באוזני בן המלך, כן. קפצתי לראש שהוא סיפר את זה לבן המלך האמיתי. נכון. אז החלטתי לפרש לך פירוש. נכון. שגם היה נשמע הגיוני. נכון. זאת אומרת, מה שאני בעצם בא להגיד לך, שגם אם הסיפור היה אחרת, עדיין המהות היא אותו מהות. כאילו יש לך מהות אחת, שאתה יכול להלביש אותה בצורה כזאת או בצורה כזאת, אבל מהות בסוף היא אותו מהות. אם כי... מה שאני בא להראות לך, שכל מה שפרש, כל מה שאני מסביר לך זה לא מחויב, זה רק אפשרי, כי באותו מידה הייתי מסביר לך לא, הוא דווקא הפוך, והוא סיפר לו ככה, וסיפר לו ככה, הייתי מוצא לך את הפירוש ההפוך לדבר, שאני שמע הגיוני באותו מידה.
אז, אז אם כבר, אם כבר הגענו לזה, אז יש בכלל שאלה, נגיד, עד כמה אתה מדקדק, או עד כמה אתה מדייק, אוקיי. לא, בוא נראה עקרונית, עד כמה אוקיי. אתה אפשר או צריך, או... כי לדייק ב... את האמת, עד הסוף, עד הקצה קצהו. עד הקצה קצהו. למה ככה? רבי נחמן גם אמר שבספר הזה כל מילה, למה הם כתבו את זה דרך אגב בשפה כזאת? למה לא כתבו את זה בעברית? כי בעיקרון רבי נחמן אמר, לא, זה חצי עברית, חצי יידיש. דרך אגב, זה תרגום של הסיפורים של רבי נחמן. באמת? כן, כי הוא סיפר את זה ביידיש. איך תרגמו את זה בעברית? הוא לא כתב את זה? כל הסיפורים זה סיפורי בעל פה שיכתבו? כן, אם אתה אפילו תקרא, אם אתה אפילו תקרא בהקדמה, אז כתוב פה שבהתחלה, הוא דיבר את ההקדמה לסיפורי מעשיות, היא גם כן מאוד חשובה בעיקרון. הנה, תסתכל משהו, משהו מעניין. בהקדמה לסיפורי מעשיות כתוב ככה, ושמענו מפיו הקדוש בפירוש שאמר, שכל דיבור ודיבור של אלו המעשיות, יש בו כוונה עצומה. ומי שמשנה דיבור אחד מאלו מעשיות, מכפי מה שאמרו הוא בעצמו, הוא מחסר הרבה במעשה. אם אתה אפילו מילה אחת, אתה רק מחליף, החלפת את המילה, פספסת פרט הכי קטן בסיפור, מי שמשנה דיבור אחד מאלו מעשיות, מכפי מה שאמרו הוא בעצמו, הוא מחסר הרבה במעשה. ואמר שאלו המעשיות זה חידושים נפלאים ונוראים מאוד מאוד, ויש בהם דרכים ונסתרות ועמקות מופלג מאוד, ויש בהם דרכים ונסתרות ועמקות מופלג מאוד, וראוי לדורשם ברבים לעמוד בבית הכנסת ולספר מעשה מאלו המעשיות, כי הם חידושים גבוהים ונוראים מאוד. לא, אבל אם אתה אומר שזה מתיקו את זה, אז מה, איך... בסדר, מה לעשות? כי אם תקרא את זה ביידיש בכלל לא תבין. לא, ניסו לתרגם את זה כמה שיותר, אבל מה שאני בא להגיד, שכל מילה בעיקרון היא רלוונטית, ויש פה, ויש אפילו סיפור שמסופר, שהוא לא מופיע פה בהקדמה, אבל מופיע במקום אחר, והוא אפילו מסופר על הסיפור על בין המלך ובין השפחה שהתחלפו. מסופר שרבי נחמן סיפר את הסיפור, ואז אחר כך בא מישהו, ושאל אותו, תגיד לי, אתה אמרת שהוא עשה ככה או ככה על הבן שפחה, על הבן מלך שהפך להיות בן שפחה? אמרת שעשה ככה או ככה, מה בדיוק היה הפרט, ככה או ככה? ואז הוא אומר לו, מה אתה חושב, ככה או ככה? והיה שם מחלוקת בין התלמידים, אם הבן מלך אמר ככה, הבן מלך אמר ככה. ובסוף אמר להם, ככה הוא אמר, לא ככה. כאילו היה שם איזה, כאילו הוא רצה להגיד להם, זה לא סתם, יש פה איזה סיבה אם זה ככה או ככה. עכשיו, מה האמת האמיתית? האמת האמיתית, שאם אין לך יותר שכל, אז מבחינתך, אגב, שהיית קורא עיתון, היית יכול לראות חידושים כאלה. בכל דבר, אתה יכול לפתוח מהדורת חדשות, ואני יכול להראות לך שם את כל השתלשלות האירועים של הבריאה, איך זה מרומז בחדשות. למה אמרו דווקא ביבי, ולמה דווקא זה, ולמה דווקא אמרו את המילה הזאת, ולמה מוסיף את המילה הזאת, מה המשמעות? אפשר לחבר לך כל דבר לפרט הפרטים עד השורש. אבל מאחר שאתה קטן אמונה, ומאחר שמבחינתך החדשות זה כאילו סתם קשקושים וזה דברים חשובים. אז אנחנו לומדים דברים חשובים. ובבוא היום שלך שכה אתה תבין שגם זה קשקושים וגם שם זה חשובים. הבנת? כי בסוף אתה צריך להגיע למצב שזה בסופו של דבר עדיין יהיה דברים שהם חשובים ודברים שהם לא חשובים. אבל זה רק מבית מסוים, כי מבית אחר הכל יראה לך אותו דבר. מבחינתך, כל דבר בעולם, אתה תוכל לפרש אותו לרמת עומק לפרטי פרטים. יש? בוא נמשיך, הלאה. וכן, אוקיי, חן בבן השפחה, מקום שנזכר בן השפחה, במקום שנזכר בן המלך האמת, או בן השפחה האמת, אז הכוונה על האמת למיתו. אוקיי. יתחיל לגרום רעות להביא הבן הנעל, אשר באמת... אבל את המילון הזה גם אפשר לדרוש, נכון? מה? בפשט כאילו זה מילון, נכון? לא הבנתי. בפשט של החלק הזה זה כאילו מילון. אני אומר, בפשט של החלק הזה זה כאילו מילון מושגי. נכון, אבל מה האמת? אפשר לדרוש את זה, נכון? נכון. שכל מקום בעולם שאומריך בן מלך זה בן שפחה, כל מקום שאומריך שפחה זה בן מלך. רבי נחמן הרבה פעמים בספר אמר שהמדבר והיבשה התערבבו. או שמקום היישוב הפך להיות מקום מדבר, מקום מדבר הפך להיות מקום יישוב. בא להגיד לך, תקשיב, הצדיק הוא גר במדבר.
אבל מה האמת? שהוא נחשב לבן אדם, הם נחשבים למדבר. הרבה פעמים רבי נחמן דיבר, הוא אמר נגיד משהו, הוא אומר נגיד, הפקרות לא צריך כלל, אבל הוא אומר, שהוא לא מתכוון לומר, הוא אומר שמה האמת? שמה שהעולם קוראים הפקרות, זה ההפקרות. הוא רבי נחמן אומר ככה, הפקרות אין צריכים כלל. כן. מה הפירוש הפשוט? בן אדם לא צריך להיות מופקר, בן אדם לא צריך לעזוב את אשתו, את ילדיו, את רכושו, את בריאותו, לא צריך להפקיר הכל. לא צריך להפקיר הכל. אבל רבי נחמן אמר שמה האמת? הוא אמר שהאמת היא שמי שלא עושה את זה הוא המופקר. מי שחי את כל החיים שלו, בלי לדעת למה הוא חי והולך והולך והולך, תראה, תראה את המופקר הזה, הוא כאילו חי ואין לו שום בין דין ואין דיין. זה מופקר. עד רבה, הוא שעוזב את כל עיסוקיו כדי להבין את עצמו, הוא זה שלא מופקר. כן. הוא אמר, אבל אף על פי כן, גם מה שנקרא מופקר, גם זה לא צריך. הוא תמיד אמר את זה, כאילו אמר, הוא תמיד אומר את זה הפוך, כאילו מה שאתה חושב, אני חושב הפוך. זו שחשילה. המשיך. אוקיי, והתחיל לגרום עוד לאבי הבן הנעל, אשר הוא באמת אבי כנען. זאת אומרת, שהבן מלך הזה, שהוא בכלל היה בן שפחה, עבד קימלוך, מה שנקרא מלכות בלא כתר, עזות פנים, אז זה פנים שבדור, השכל, המחויב, האפשרי שפך המחויב, הוא התחיל לגרום עוד לאבי הבן, אשר הוא באמת אבי. זאת אומרת, הוא התחיל להציק לאבא שלא אמיתי. זאת אומרת, מי בעצם, למי הוא עשה רע? הוא בעצם עשה יותר רע מאשר מקודם. כי אם היה לו שכל, אז הוא לא יכול לפתור את זה בדרך אחרת. בכל מקרה, מה שרבי נחמן בא להראות לך, שהבן אדם, מרוב פחד לגלות את האמת, כבר מתחיל לעשות לעצמו רע רק כדי לא לדעת מה האמת. יש בתוך הבן אדם דבר שמפחד לגלות מה האמת, כי הוא מפחד שהוא יאבד את השלטון של עצמו, ואז הוא מתחיל לגרום רעות לאבי הבן הנעל, זאת אומרת, הוא מתחיל לגרום לשכלים מסוימים בתוכו, מתחיל לגרום להם רע, ובאמת בעצם הוא מזיק לעצמו בזה. זאת אומרת, הוא מזיק לדבר שהוא אמור לעשות לו טוב. ושם אינו להיות רובה בוראות תמיד. זאת אומרת, בכל פעם, כאילו אם הבן אדם נולד בצורה מאוזנת, אז הכוח בתוכו שמפחד לאבד את השלטון של המרוץ, של הבן אדם אחרי רצונות מחויבים, הכוח הזה מתחיל להציק לבן אדם, שבכל פעם שהוא מנסה לעזוב רצון מחויב, ושם מתחיל להיכנס בו. את מי הוא מזיק? לעצמו. כי בסופו של דבר, בגלל כל הברדק הזה, הוא בסוף יאבד גם את המלוכה שלו. אבל הוא מרוב פחד לא לאבד את המלוכה, הוא מתחיל לעשות רע, אבל בסוף הוא יאבד את המלוכה. אתה מבין מה אני מתכוון? לא. השכל, והיה תמיד גורם לראות רע אחרה, כדי שיוכרח לעקור את בנו. תסתכל. יש בתוך הבן אדם את השכל, שרואה שהבן אדם מחפש את האמת. שהיא מעל השכל, שהיא תחשוף שהשכל הוא רק אפשרי ולא מחויב. והוא עושה רעות לאבי הבן. מה זאת אומרת? הוא כל פעם שהוא רואה שיש בתוך הבן אדם מקום שמתעורר, שרוצה לחזור למהות, אז הוא עושה לו רע. הוא מזלזל בו, מרביץ לו, מכסח אותו. מה זאת אומרת? שהבן אדם, הרצון של הבן אדם מרגיש מאוים מכך שהבן אדם הולך לצורה ולא למהות, ואז אם הבן אדם מתחיל למשוך את עצמו למהות ולא לצורה, הרצון של הבן אדם מרגיש רע מכך שהבן אדם הולך למהות ולא לצורה. פעם שהוא רואה שהבן אדם מתחיל ללכת למהות ולא לצורה, אז הוא מתחיל לעשות לו רבי דוקראות, רעה אחר רעה, מה תמיד גורם לו רעות. למה כדי שהוא הוכח לעקור עם בנו? למה? הוא רצה בעצם, מה זה לעקור עם בנו? הכוונה היא שיש ככה, יש את המקום בבן אדם שרוצה לחזור למהות, ויש איך זה מתבטא בפועל שהבן אדם רוצה לחזור למהות. עכשיו, גרם רעות לאבי הבן, הכוונה היא שהוא ניסה לתקוף את האמת בשורשה. זאת אומרת,
הוא ניסה למצוא בתוך הבן אדם את המקום שמחפש את המהות ולא את הצורה, ולנסות לחסל את המקום הזה שמחפש את המהות ולא את הצורה, כדי להיפטר מהסיכוי שתהיה אופציה שהבן אדם בבוא היום יחזור למהות ולא לצורה. וכל זמן שהיה מלאכה עדיין... אפשר להגיד שזה צעד, כאילו להתחיל סוג של התחקה? כי הוא באמת עוקר לגמרי את תהליך, אז אין בעיה, נכון? נכון. כל הסיפור הזה, כל הסיפור הזה הוא רק ביחסי, כי אם זה במוחלט, לא חסר אותו, נגמר הסיפור. וכל מה שהמלאכה עדיין, לא על הממשלה כל כך. אף על פי כן היה גורם לראות, ואחר כך נזכן המלך אמן ולקח הוא המלוכה, היינו הבן השפחה שנחלף, נקרא אתה בן המלך, ואז עשה ראות יותר להביא הבן ענן, ראה אחר ראה. עכשיו תסתכל, תראה איזה יופי זה, תראה איזה יופי. ולמה הוא עשה לו ראה אחר ראה, והיה עושה זאת בדרך חורמה, באופן שלא הבינו עולם שעושה לו ראות, כי זה נהיה בפני המון. רק המעלים הדבר גורם לו ראות תמיד. אז ככה, קודם כל בוא נתחיל מהקודם. קודם כל שהיה המלך מת, הכוונה היא כשהשכל של הבן אדם הוא סליחה, כל זמן שהיה מלך הידיים, זאת אומרת, כל מה שיש לבן אדם הוא שכל שהוא לא שכח, שהשכל שלו מספיק חזק, שהוא נשאר ראשי הוא מהשכל החזק, אז הכוח בתוך הבן אדם שמפחד לאבד את השלטון של הצורות, הוא עושה רע לבן אדם שמחפש את המהות, אבל הוא עוד יכול להתקיים. ברגע שנזכן המלך המת, ברגע שהשכל של הבן אדם שמטבעו נחלש יותר, אז לקחו את המלוכה, זה כמו נגיד בנם צעיר, יותר קל להסביר לו את הדברים האלה, כי הוא עוד לא התרגל לחשוב שהדברים מחויבים. אבל ברגע שהשכל מת, הבן אדם כבר שכח את השכל שלו שהוא נולד. עכשיו השכל שלו מת עכשיו, לקחו את המלוכה, הרצון לקח את המלוכה, ועד עשה ראות יותר להביא בן מלך, ראה אחרה. עכשיו תסתכל מה שפה, והיה עושה זאת בדרך הרומה. שלא יבינו עולם שעושה לו ראות, כן זה נהיה בפני המון. וכמה אני מדבר, גורם לראות תמיד. מה זאת אומרת? זאת אומרת, שהרצון מפחד, הרצון מפחד להודות שהוא מפחד שיגלו שהוא סתם נמצא שם. הוא מפחד, הוא מפחד. אז לא נעים לו להגיד, כן, אני עושה לך רע ומאיים עליך כדי שלא תגלה שאני מרמה אותך. אז מה הוא עושה? הוא אומר לך, לא, זה בכלל בדרך חורמה, זה לא, אל תחשוב שזה בגללי, זה במקרה קרה ככה. כי יש בתוך הבן אדם מקום שמפחד שיגלו שהוא מרמה. ואז כל פעם שיש בתוך הבן אדם את המקום שמחפש את האמת, אז המקום שהרמאי שמשתלט על הבן אדם, שהמקום הזה מפחד שיגלו שהוא משקר, הוא מתחיל לעשות רע לבן אדם בכל פעם שהוא מתחיל לחפש את האמת. כל פעם שהוא מתחיל לחפש מהות ולא צורה, כל פעם שהבן אדם באופן כן מחפש מהות ולא צורה, הוא מתחיל לעשות לו רע. אבל מה? הוא לא עושה את זה בצורה פורמלית. זה לא שבצורה פורמלית הוא אומר פורמלי, אני מפחד להודות שאני, לא, אני נמצא פה בטעות, מלכות בלי כתר, ועל ידי עזות פנים, ואני רוצה למלוך, הוא מפחד. אז מה, הוא עושה את זה דורמה? כאילו הוא עושה לבן אדם דברים רעים, בלי להודות שזה רק בגלל הפחד שלו שהבן אדם משתחרר מתחת השעבוד שלו. ואם היית, זה לא קריטי, אבל אם היית מקים בליקוטי מוהר"ן, היית יודע שגם הניסוחים שאני מתנסח כשאני מסביר לך את הפירוש, הם תורות בליקוטי מוהר"ן. נגיד מה זה נקרא מלכות בלי כתר, מה זה נקרא להשתחרר מתחת השעבוד שלו, זה כל מיני מושגים בליקוטי מוהר"ן שהוא מדבר על הנושא של המלכות בלי כתר, של, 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 של כל המושגים האלה של מלכות שהיא שולטת בבן אדם בלי שהיא צריכה לשלוט בו באמת. כאילו גם הצורות הסבר זה מונחים שהמונחים האלה יש להם משמעות מסוימת. אוקיי, אבל, והבין אבי הבן הנעל שהוא עושה לראות בשביל עניין הנעל. זאת אומרת, אבל אבי הבן, זאת אומרת, המקום בתוך הבן אדם שחפש את האמת, הבין את הדבר הזה, שבאמת הוא סובל רק בגלל שהוא מחפש את האמת, מרחאות. ואדם אמר לבנו, רק תראה, אם הוא היה חכם, הוא גם חסל אותו. הוא עושה תאונת דרכים, מביים, אבל אין לו, אתה יודע, כאילו הוא יודע, אבל הוא לא החלטי עד הסוף, כי הוא יודע שהוא לא באמת האמת.
כמו שעשה בעורמה. נכון, כאן עשה בעורמה, תורת דרכים. כמו גם שרצה שיעקור, שיוכל הכל מנורך. העיקר שלא יראה אותו כאילו. אני מה לא שכל, אני צריך לחסל אותו. אבל מה לעשות שהבן אדם הוא כל כך טיפש שהוא מפחד לבחור צד. והבין הבן ענה, אבי הבן ענה שעושה לרבי שילה ענה, ואמר ענה ואמר לבנו, היינו בן המלך באמת, אך על ידי החילוף את משהו בנו, וסיפר לו כל עניין, ואמר לו, יש לו רחמנות גדול עליו, למה? כי אם אין נפשך, אם אתה בני, ודאי יש לו רחמנות עליך, אם אתה בן המלך באמת, ודאי רחמנות עליך גדול, גדול ביותר עליך, כי הוא רוצה להעביר אותך לגמרי חס ושלום, וכן אתה מוכרח לעקור מכאן. והוא ראה דבר בעיניו. מה זאת אומרת? זאת אומרת, אמרו, תראה, אני מרחם עליך, כי אם אתה הבן שלי, אז אתה מאשימים אותך. ואם אתה לא הבן שלי, ואתה בן המלך, עוד יותר אני מרחם עליך. למה? כי אתה בכלל צריך בן מלך. מה זה אומר? בעצם אומר, שהבן אדם כאילו אומר כזה דבר, אם אתה, אם הכוח בתוכך, שמפחד לחשוב שאתה אלוהים, אם אתה לא באמת אלוהים, תראה, יש בתוך הבן אדם מקום שאומר, אולי אני אלוהים ואני לא צריך שום דבר, אולי אני אלוהים והכל כרצוני תמיד. אבל יש מקום אחר שאומר, מה פתאום, רגע, אם הבן אדם יחשוב שהוא אלוהים בכלל, שהכל כרצונו תמיד, זה, אז הרצון יאבד את מלכותו, כי אז כבר אין רצון מוגדר. אז הוא מתחיל להציק לבן אדם. עכשיו, אם הבן אדם הוא לא באמת אלוהים, אז עכשיו הוא סתם סובל, כאילו גם לא אלוהים, והוא סובל מכך שנכנסה מחשבה שאולי הוא אלוהים, ואז הוא סובל. אבל אם הבן אדם באמת אלוהים, אז הסיפור עוד יותר חמור, כאילו זה לא שאתה אומר, טוב, נו, אני לא אלוהים, אבל בגלל שיש שמועה שאולי אני אלוהים, לכן אני סובל. לא, אתה באמת אלוהים, ובגלל שיש שמועה שאתה אלוהים, לכן אתה סובל. תמיד הכוונה. יש ככה, יש, עוד פעם, יש ככה, בוא נסביר לו, ככה, תראה, בוא נלך לפשט, מה אמר לו? אמר לו, תראה, הפשט, אם, אוקיי, אז בוא נלך לפשט. זה לא כפליים, כאילו, לא רק אותו אדם רגיל, הוא סובל אפילו, זה שיש שתי אפשרויות, ולמה אתה סובל? בני הנחות מאדם רגיל. למה אתה סובל מעבר לסבל הרגיל היומיומי? כי יש בתוכך כוח שאומר, אני רוצה, שהכל יהיה כרצוני תמיד. אני רוצה להתמרד נגד המערכת, לצורך העניין. עכשיו, איך שאתה רק מעיז להגיד, אני רוצה לחפש את המהות של כל הרצונות, שזה בעצם אומר לגלות את השורש, מי המלך ומי העבד, להגיד, אני רוצה לחפש את המהות של הרצון, זה בעצם להגיד, אני רוצה לגלות מי המלך ומי העבד. עכשיו, בגלל שאתה אומר כזה דבר, אז מה שקורה, זה שישר, בתוכך יש כוח שבכל פעם שאתה מחפש את המהות ולא את הצורה, מתחיל לעשות לך רע. כל פעם מתחיל להציג לך, מתחיל... ברגע שאתה מתחיל לחפש את האושר, נהיה לך עוד יותר, לצורך העניין. עכשיו, אם... לחפש את האושר זה כאילו לחפש את המהות. עכשיו, אם אתה באמת בן שפחה, זאת אומרת, אם אתה בכלל לא בן מלך, אז אתה מציקים לך, זאת אומרת, כאילו, למה אתה סובל? כי אתה מנסה להתמרד נגד המלך האמיתי. זאת אומרת, ברגע שאתה אומר, אני מחפש את העושר, אתה בעצם אומר, אני מחפש את המחויב, אני מחפש את המוחלט. מה אתה מתמרד? אתה אין מוחלט. מה אתה מחפש את המוחלט? אז יש עליך רחמים. אבל אם האמת היא, שבכלל אתה באמת בכלל היית אלוהים, ואתה כן צריך להגיע למוחלט, ואתה רק בטעות איכשהו השתלט עליך את הכוח, שאפי אותך ליחסי, ושכח לך את המוחלט, ועכשיו אתה עוד סובל מזה שאתה מנסה לחזור את מלך. אתה מבין? למרות שבסיפור עצמו הוא לא מנסה. הוא לא מנסה, אבל תראה, אתה פה גם מסתכל על בן המלך בן השפחה. בוא תחשוב שיש מלך, בוא תחשוב ככה, יש מישהו שנמצא בכלא, ואז יש מועה שאולי הוא מלך. אז מתחילים להרביץ לו כדי שהוא לא יתמרד נגד המלוכה. עכשיו, אם הוא עבד, באמת... אז סתם מתנקלים אליו, מה הוא השם שיש משהו מלך. אבל אם הוא מלך, אז עוד יותר כך מצבו חמור, כי הוא באמת בן אביחד, וגם מתנקלים אליו. זאת אומרת, אם האמת היא שהכל אחד, לא,
אם האמת היא שלא הכל אחד, ושהנפרדות היא נצחית, אם זאת האמת, אז יש רחמנות עליך שבכל פעם שאתה מחפש את האחדות, רע לך. אבל אם האמת היא שהכל אחד, ולמרות שהכל אחד אתה לא יודע שהכל אחד, ושכחת את זה, אז זה עוד יותר גרוע שכשאתה מחפש את האחדות אתה סובל. אם אתה בן המלך באמת, בוודאי אנחנו גדול לך ביותר, ביותר עליך. כי הוא רוצה להביא אותך ששם, כן, אתה מוכרח לעקור מכאן, כאילו, למרות שאם היה לו שכל, אני יכול להגיד לו, על כן אתה מוכרח ללכת לחסל את המלך הזה ולהוכיח את האמת. אני יכול להגיד לו הפוך, אולי צריך להרוג את המלך. הוא ראה הדבר, הוא ראה בעיניו הדבר מאוד. אך המלך הנעד, היינו זה שנעשה מלך תחת אלו, כי נדמה שהוא הבן מלך, בחוות החילוף, הר עובר לו בכל פעם חיצי רעתו, זה אחר זה. ונתיישב הבן, בכל פעם שבן מחפש את האושר, הרצון יורה בו. אל תחפש את האושר, לך תמשיך לעבוד, לך תעשה משהו. ונתיישב הבן הנעד, יש לך משימות לביצוע, אין לך זמן פנו לחשוב על עצמך למה אתה חי.